מתחילים להרכיב את הקיר. התחלתי אותו כאן. אני משכיבה את הכלי ומתחילה לדחוס פנימה על דופן הכלי את העיסה שהכנו מהקבול, אבקת חמר ירוק וספגנו מוס. כל זה כדי שזה יתפס יפה על דופן הכלי ולא יתפרק ויקוס פנימה לתוך הטרריום. אוקיי, לאחר רואים? שמתי מהעיסה עד לקצה הכלי, אבל השארתי למעלה רווח. עכשיו אנחנו צריכים לנקות את הבלגן שעשיתי. ניקח עם נייר סופג וננקה את הכלי. יפה. עכשיו אנחנו מוכנים לשתול את התחב. אוקיי, יש לי כאן תחב מדהים שאספתי מאחת המשתלות פה. הוא סגור אצלי בקופסה והוא צומח פרא. יופי, אני אתחיל להרכיב אותו, אקח חתיכות קטנות ואתחיל לשים על הקיר שיצרתי. מדביקה. אני מהדקת את התחב לקיר שהכנתי. לקחת ממש שטיחים שלמים של תחב מקסים, פשוט יפה יפה. איך אני אוהבת תחב. בצורה כזו. והנה הקיר שלנו מוכן. אוקיי. נמשיך לעצב את כלי. יש לנו כאן אבנים, אבני חצץ קטנות, אני משתמשת בהם בתחתית הכלי. הם ישמשו אותנו לניקוז של שאריות מים. נסדר את זה קצת. יופי. נוסיף מעט ספגנום. אם אין זה גם בסדר. ספגנום מוס זה למעשה עצה, והיא תשמור לנו על הלחות בכלי. הכלי הזה הוא קצת מאתגר, הוא ארוך וצר. לא כל היד שלי תמיד נכנסת פנימה, אבל בסדר, אנחנו אוהבים אתגרים. יופי. אני אוסיף מעט פרלייט או ורמיקולייט, לא משנה. וגם ישמור לנו על הלחות. עוד שכבה קטנה. ואדמה. אני משתמשת בקבול או כבול.
באדמה כזו יש חשש מאוד קטן שכל מיני דברים לא טובים ייכנסו לכלי שלנו. יפה מאוד. הצלחתי ליצור כאן שכבות. ואנחנו מתחילים לשתול. אוקיי. הנה שתלתי את כל אלה שמאוד אוהבים